עכשיו 3:23 כאן בשעה הבינלאומית. היום הוא יום השנה להתקפה היפנית בפרל הרבור, אירוע דרמטי שלמעשה הכניס את ארצות הברית לתוך הלוחמה במלחמת העולם השנייה. 75 שנה מלאו היום למתקפה בפרל הרבור. שלום לפרופסור רותם קובנר. שלום רב. היסטוריון של יפן המודרני באוניברסיטת חיפה וראש האגודה ללימודי יפן בישראל. 75 שנים אחרי, איך פרל הרבור חקוקה בתודעה היפנית? הרי היפנים בסופו של דבר הפסידו במלחמה. פרל הרבור זה נקודה מאוד משמעותית בהיסטוריה המודרנית של יפן. זו הנקודה שבה מתחילה הטעות הגדולה, כמובן שיהיו כאלה שהתחילו יותר מוקדם, אבל פה הדרך, יש כאלה שקוראים לה בעמק צלמוות, קורוטני ביפנית, העמק השחור, נהיית מאוד ברורה לרבים. כבר בוא נזכיר שההתקפה היפנית של פרל הרבור היא בסופו של דבר זו שהורידה את פצצת האטום על הירושימה על ידי האמריקאים. והקשר הברור, הקשר הזה הוא הקשר שכך נחקקת בעצם ההפצצה בפרל הרבור ביפן? בהבנה של הקשר הזה? בדיעבד כן, למרות שאז ודאי זה לא היה ברור לא ליפנים ואפילו לא לאמריקאים שעוד לא התחילו בפרויקט, אבל זה אתה לא מדבר, הפצצה, אתה אומר שזה לא היה... השגיאה של יפן, זו הנקודה המשמעותית. השגיאה של יפן. היא הדרך לקנייה, כן, זו הקשר הוא מאוד ברור ביפן. וראש ממשלת יפן, הוא יבקר בסוף חודש בפרל הרבור בהוואי, הוא יהיה בעצם ראש הממשלה היפני הראשון שיבקר בפרל הרבור מאז מתקפת הפתע היפנית במקום לפני 75 שנים. נכון, רק עכשיו נכון. זה קורה. פעם ראשונה ב-75 שנה. למה? יש פה מגוון של סיבות, אני מניח שהסיבה המרכזית היא עוד של... של סגירת איזשהו מעגל, כאשר מי שהתחיל בסגירת המעגל היה הנשיא ברק אובמה בסוף מאי, ב-27 במאי, כאשר הוא ביקר בהירושימה, הוא היה הנשיא המכהן הראשון האמריקאי, והנה כל אחד מבקר בנקודה הכואבת ביותר, בפצע הפעור של הצד השני, אז יש בזה מין ממש איזשהו סגירת מעגל והדדיות מאוד ברורה. דרך אגב, שניהם לא מבקרים ביום עצמו. כלומר, אובמה לא ביקר בשישי באוגוסט, אלא חודשיים קודם, וגם ראש הממשלה אבא לא מבקר בתאריך עצמו, שזה היום, אלא בעוד 20 יום. איך הביקור שלו, הכוונה לבקר בפרל הרבור, מתקבל ביפן? קודם כל, ההודעה התחילה, ההודעה נמסרה רק לפני יומיים. לכן אין פה הרבה... עדיין לא, פה עדיין הרבה הדים, אבל אני מניח שגם לא יהיו הדים, מכיוון שזה לא ביקור ראשון בארצות הברית. לא, אבל במקום הסמלי הזה, בפרל הרבור, שבסופו של דבר הוא זה שגרם להטלת פצצת האטום על הירושימה. לכן אני מניח שהאתר בהירושימה והביקור של, של אובמה הוא היה הרבה יותר משמעותי. כן, הרבה יותר דרמטי. הזאת, אבל בכל מקרה, מיד ביחד עם ההודעה על הביקור, נאמר שאין פה התנצלות, זה זיכרון ולא התנצלות, וזה גם כנקודה מאוד מעניינת. מצד היפנים. מצד להרגיע חוגים לאומנים ביפן, שייתכן והיו משמיעים את כולם, אם היה פה איזושהי כוונה להתנצל. גם כך הכבוד היפני נרמס בסופה של מלחמת העולם השנייה. בוא נדבר רגע על אוקינאווה, שנכבשה על ידי האמריקאים והם עוזבים אותה? הם לא עוזבים אותה, האמת, הם מתחילים זה איזשהו שלב בתהליך מאוד ארוך. באוקינאווה זה שטח, זה אי, אי מרכזי ועוד שרשרת איים שנמצאת מדרומה של יפן עצמה. זה אי שסופח ליפן בסוף המאה ה-19, ויש שם כ-1,200 קילומטר. האמריקאים שולטים על 300 קילומטר. והכרזה אתמול ששר המזכיר ההגנה האמריקאי דיברה על 40 קילומטר מרובע, כלומר עדיין נשאר להם חתיכה די גדולה. כלומר, רוב השטח שבידיהם עדיין נשאר שם. למה הם מקפידים להחזיק את רוב השטח? היפן נכבשה ב-45 ונשארה בידיים אמריקאיות עד 1952, אבל כאשר ארצות הברית שחררה או עזבה את יפן, נחזירה לה את הריבונות, היא המשיכה להחזיק ביפן בסיסים צבאיים. רוב הבסיסים עם השנים נדחקו לאוקינאווה, זה שטח קטן מתוך יפן וגם עם אוכלוסייה של רק כ-1%, אבל רוב החיילים האמריקאים נמצאים שם, וכך
למעשה לא נותנים הרגשה של ריבונות אמריקאית ביפן. הנוכחות האמריקאית מאוד חשובה, כי היא זו שעשו בשימוש בקוריאה, מלחמת קוריאה, מלחמת וייטנאם, אפילו מלחמות האחרונות באפגניסטן ובעיראק, היו לא מעט כוחות אמריקאים מאוקינאווה, והנוכחות הזאת היא גם לצורך הרתעה כנגד סין, נוכחות חשובה לארצות הברית. אבל איך היפנים מסכימים לקבל אותה? היפנים מסכימים לקבל אותה, קודם כל כי זה היה חלק מאיזשהו מערך חדש של יחסים עם עם סיום המלחמה, וארצות הברית בסוף המלחמה נתנה, גם לקחה אבל גם נתנה, והיא נתחזירה ליפן את הריבונות, והייתה אלה תפקיד משמעותי בבנייה שלה, אבל חלק מהקשר החדש היה שיפן תסמוך על ארצות הברית, יחסים הדדיים של זוטר ובכיר, כאשר ארצות הברית היא זו שמנהלת בצורה זו אחרת את ה הגנה באזור. כמובן יפן שותפה כיום פעילה עם צבא מאוד משמעותי, אבל עדיין נוכחות אמריקאית מקובלת. לא מעט קולות ביפן קוראים לעזיבת האמריקאים, אבל זה יהיה פרק חדש מאוד חדש לחלוטין ביחסים ביניהם, והפרק הזה עדיין לא עומד על הפרק. פרופסור רותם קובנר, היסטוריון של יפן המודרנית באוניברסיטת חיפה וראש האגודה ללימודי יפן בישראל, היום 75 שנים להתקפה היפנית בפרל הרבור. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה.